סליחה מוחמד, ותודה בן גביר. הזכות שלי, של אשתי, של הילדים שלי, להסתובב בכבישי יהודה ושומרון, יותר חשוב מזכות התנועה של הערבים, סליחה מוחמד. תודה גם לכם, סמוטריץ', רוטמן וסטרוק. תודה שהזכרתם לציבור הישראלי שהכיבוש הוא מכוער, אלים ולא דמוקרטי, שאין דמוקרטיה עם כיבוש. בחודשים בודדים הצלחתם למחוק למתנחלים שנים של מאמץ לקבל לגיטימציה ולהיראות נורמליים. מלהתנחל בלבבות חזרתם למחיקת כפרים והגנה על שורפי משפחת הוואפשה. אני חושב שאת הכפר חווארה צריך למחוק, אני חושב שמדינת ישראל צריכה לעשות את זה. רואים לכם, שוב! הפיכה המשטרית הציגה לציבור כולו את פרצופה האמיתי של תנועת ההתנחלות המשיחית. לא חלוצים אוהבי המדינה, אלא גזענים המאמינים בשלטון אפרטהייד בשטחים ובישראל. היום כל אחד מבין, לצד הרצון של נתניהו להיחלץ ממשפטו ורצונם של החרדים להיחלץ מחובת הגיוס, ההפיכה המשטרית מונעת מרצונם של המשיחיים לנער מעצמם את בגץ, לדרוס כל ערך הומני בשטחים, לקחת עוד אדמות פלסטיניות ולייבא את נורמת הכיבוש והעליונות היהודית גם לתוך ישראל. בעבר, הלקח המרכזי של תנועת המתנחלים מההתנתקות היה שלא מספיק להתנחל בקרקע, צריך גם להתנחל בלבבות, שברגע האמת הציבור הכללי יהיה איתם. מועצת יש"ע ועמותות המתנחלים השקיעו מיליונים בסרטוני תדמית, עבדו קשה כדי להחליף את המילה התנחלות בהתיישבות, הביאו סלבס לסיורים בשטחים ואפילו הקימו קרן קולנוע שתקדם את תדמית ההתנחלויות בתמורה לתקציב ליוצרי הסרט. הם דאגו לשבץ נציגי מתנחלים בטקסי המשואות, לחפש כל הזדמנות כדי להציג מראית עין של נורמליות. לכבוד אחיותיי ואחיי, אנשי יהודה והשומרון, שמיישבים את הארץ באהבה, בהקרבה ובמסירות. הממשלה הזאת בכישרון רב ביצעה מחיקת ערך מהירה לכל מאמצי ההתנחלות בלבבות. ניסיונות ההתחפשות וההתנחמדות כשלו. גם אנשים שלא התעניינו בשטחים מבינים ממי יש לנו עסק. או שנסיים את הכיבוש בשטחים או שהשטחים יכבשו את ישראל. תודה סמוטריץ'. תודה, בן גביר.